זהו מקיף בשנה שנייה הערב, כדור טוב, ושם ראשון לקווי מקיף. וזה הוא ברלו, זה כדור זריקה שנייה, לא טוב. קווי מקיף יחליק שם בפינת המגרש, אבל אין פליפי, זה זריקה, ימינה מדי. הכדור של ברקוביץ', הצלה יפה מאוד של מקיף. אחרי שלוש דקות של משחק, קווי מקיף הכדור חוזר. יום 3-1-0 לטובת רשר אחרי שלוש דקות של משחק. קווי מגיע, כדור חוזר. שוויון 13 דקות וחצי לסיום המחצית, קווי יכול לכוון ולגזוע. חופשי לגמרי, קווי מגיע 15 למכבי תל אביב. עוד מן הפתיחה. דונסון לביטור עם הלוח, כדור לא טוב. ומגיע לא הגיע לכדור החוזר. טוני מכניס נימה לפרמייר עם ברקוביץ', אמיר מחציץ, ובמאבק קווי מגיע לכדור. אני חושב שעוד הפעם הם יקשו את המלאכה על האיטלקים. ואז משחק בוזלי, מספר 6, פרנקו בוזלי. דה של קווי מגיע, מסירה טובה של לסוף. דורות ג'אמפי על ססל המחליפים. ירד מוזלי. והוא ברלו. מחציץ הכדור של קווי מגיע מן הלוח. טוב את הכדור פנימה, וזהו מגיע, אוהב לזרוק על הנקודה הזו בסיבוב. 27-24, 6 דקות ו-20 נותרו. דונסון, עצר, טוב, מגיע לכדור החוזר, וזוהי עבירה. בתל אביב וקלט 11 כדורים חוזרים, פטרסון נותן לו הרבה קרדיט. עוד אחת למגיע. ירדנו מתחת לשש הדקות לסיום המחצית. יוז מגיע? טוב, קווי מגיע. קריאה פיצי מטבע והסירה לבחור הזה בסיבוב. זוכרים את בורטרייט. ג'אמפי מכניס פנימה, כדור יפה מאוד. איזו מסירה מסוימת של דור ג'אמפי וסיום טוב של מגיע. 3:40, 5 נקודות יתרון מכבי תל אביב. לב מהכדור מחתי, וקווי מגיע, כדור חוזר. והוא ג'אמפי עכשיו. וטוני מחטיא, וכדור בחוץ. אין מה למכבי תל אביב לקלוע סל, המחצית הראשונה מסתיימת, מכבי תל אביב 42, 10 מילאנו, 34. האם זה נכון? זה נכון. מגיע, כדור טוב לקווי מגיע. 54-37, 3 דקות חולפות להם, ג'ונסון על הפרקט, מתאושש מפגיעה. וזוהי עבירה של הוואסלי על האיש מספר 11. קל, כאן במילאנו. בפנים, זהו מגיע. יש לו פעל. כשאתה צריך את מגיע, יש לך אותו. 63-48. עולה לזרוק. ומחטיא על הכדור החוזר, זהו מגיע. זהו קורנליוס, משחק היום הרבה. בצירה יפה. זה הכדור הזה בפנים, זהו סל של מגיע, למרות הנגיעה האיטלקית. 17 נקודות עדיין למכבי, 12 דקות נותרו, ועכשיו. זהו קורנליוס, ומגיע מתחת הסל, סל זה עבירה. העבירה של בוב מקדו, עבירה שלישית. קווין מגיע הציל עכשיו את מכבי תל אביב ממצב לא כל כך נוח בעקבות ההחטאה הזו. ועל כתפיו של קווין מגיע, לקווין מגיע. שבעים וחמש, 56. מחטיא ברלו. המלחמה על הכדור, זהו מגיע. לוקח את הזריקה, קצר מדי, ונכנס לחוזר. שאלוהים רוצה גם מטפי יורה כנראה, וגם זריקה שלא צריכה להיכנס נכנסת וזה טוב. וזה לא נכנס לצד ימין, וזה גם זה טוב. שבין השתיים יצטרכו להיאבק יחד עם מורטז על מקום בגמר. ברקוביץ', ברקוביץ', מחטיא, מגיע. מגיע. גבירותיי ורבותיי, 6 דקות עכשיו, ומכבי תל אביב ב-21 נקודות. כזה דוד יש לו.
הזדמנות להשיג את הנקודה ה-29 בזריקה הזו. יש 5 דקות וחצי מעכשיו, 21 נקודות למכבי, שמאל עמידי והכדור החוזר של מקי. ליפין עם שני האמריקנים, ברקוביץ מקבל את הכדור יחד עם מקדור, קובר על מקדור, תוצא מן הכלל מקי. 32 נקודות כאן במילאנו, עיר של ניסים, אמרתי לחוץ, ולסוף פחתי מקי על כדור חוזר. ג'ונסון מקי על הכדור החוזר, עבירה של מקדור, ובוב מקדור מסיים את המשחק דקה ושלוש שניות לסיום. עוד כדור למגי, 91-76, ומגי ללא טופי. מכבי ב-16 נקודות יתרון, לא, גם פרישר, קווין מגי מסיים, אסיסט מצוין של ברקוביץ', 94-79, 20 שניות נותרו לסיום המשחק. חדב ההוא נשפך, יש חלב חדש בקנקן, גלינרי זורק ומחטיא, והמשחק תם. מכבי תל אביב עושה היסטוריה ומנצחת במילאנו 94-79. 79 נקודות קלה מכבי בתל אביב היום, תורה של טרסר מילאנו. איזו שמחה במחנה מכבי תל אביב. תגידו מה שתגידו, הבחורים עשו את זה ועשו את זה בגדול. כאן במילאנו אני רוצה להודות לצוות הטכני האיטלקי, גם לצוות הטכני לכל אורך הדרך ובירושלים, ובעמדת השידור מתרוסרתי במילאנו. יורן ארבל אומר לכם ערב טוב ומחזיר את השידור הביתה.